זה קורה על פי החשד לפנות בוקר בבניין הזה בגדרה. החשוד מטפס על הפרגולה אל המרפסת שבקומה הראשונה, ומשם עולה ישירות למרפסת הדירה שבקומה השנייה ופורץ אליה. אז כך מתארת האישה, קושר אותה ואונס אותה. בשעה 3:30 לפנות בוקר אני שומע דפיקות בדלת וצלצול. אני רואה אישה שהיא נראית לי חיוורת, כולה רועדת ושלושה ילדים, כמובן שפתחתי. היא אמרה לי שכרגע יצא מהבית של הפורץ, שקשר אותה ואנס אותה. ככל הנראה ליד אחד הילדים. כך כתבה האישה בקבוצת הוואטסאפ השכונתית לאחר המקרה. פרצו לי לבית, ניסיתי להתעמת איתו, הוא קשר אותי בכל הגוף ליד הבן הקטן שלי. אחרי שהסתובב בכל הבית, חזר ואנס אותי. בעדותה סיפרה כי חשוד דיבר אליה במבטא ערבי. זה מזעזע לדעת שאישה התחל לפחד על החיים שלה, ורצחו פה אישה. ורצחו פה נפשות של ילדים, וזה עצוב. את מתגוררת באותו בניין? אני מתגוררת באותה קומה. מקווה שהביטחון יחזור, כן. שכונת גולדה החדשה בגדרה היא שכונה בתהליכי הקמה, חלק מהבניינים כבר מאוכלסים, אחרים בבנייה. התושבים מפנים את האצבע אל הפועלים הרבים שעובדים שם מדי יום. הם צופים בנו, אני עוברת עם הילדה שלי עם עגלה, הם צופים, הם מסתכלים, הם מטרידים, הם יושבים פה בפארקים, הם מסתכלים עלינו כל הזמן. אין שקט. לי פתחו את הדלת של הבית פעמיים השבוע. קראתי למשטרה, לא הגיעה משטרה. בעקבות האירוע המחריד יצאו כמה מאות תושבים להפגנת מחאה מול ביתו של ראש המועצה, יואל גמליאל. בפיהם מסר אחד שחזר שוב ושוב, הכתובת הייתה על הקיר. 3 פעמים ניסו לפרוץ לי הביתה. 3 פעמים, חצי שעה לוקח להם להגיע מתחנת יבנה. אין לנו פה משטרה, אין פה ניידת. הם אומרים שיש פה ניידת שמסתובבת. לא הגיוני שלוקח להם כל כך הרבה זמן להגיע. היה צריך לאנוס אותה בשביל שהדבר הזה יקרה, בשביל שישמעו אותנו ויגרמו לביטחון. למה יש להם אישור לנה פה בלילה? הם בערמות פה יושבים, יש להם אישור לנה. יש להם אישור לנה, אנחנו בדקנו את זה. יש להם אישור לנה. למה? למה אני צריכה לפחדת לרדת למכולת? למה אני עם תינוקת בת 2 בבית שלי ואני פחדת שיאנסו אותי ואותה? למה? ראש המועצה יואל גמליאל התנער מאחריות והאשים את אוזלת היד של המשטרה. שם תקפו מנגד ואמרו כי גמליאל מנסה לקושש כותרות והון פוליטי על גבה של קורבן עבירה. אל ההפגנה הגיע גמליאל כשהוא מלווה בשר לביטחון לאומי איתמר בן גביר, שביקש לשמוע את התושבים הזועמים. בן גביר, אוהבים אותך, זהו הבעייתי, זהו. שורקים לה כל יום בדרך לבית ספר, ערבים, ואי אפשר לחיות ככה במדינה כזאת. באתי לכאן, והם צופים, הם רוצים ביטחון. אני בסך הכל חודש בתפקיד. התחלנו כבר לעשות צעדים, ואני מקווה שנצליח בחודשים הקרובים להקים משמר לאומי, לחזק את תחנות המשטרה, להקים תחנות משטרה, להוסיף תקנים, על זה אני נלחם. בינתיים המשטרה ממשיכה לחקור את האירוע המחריד שאירע הלילה, טרם נתפס החשוד, ומפכ"ל המשטרה הבטיח להפוך כל אבן כדי להביא למעצרו ולמיצוי החקירה בהקדם.